תתמקד באטלנטה ג'ורג'יה. למה זה זז? בגלל שזה זז, זה הרגל שלך. סרטו. אייל טל, בן 42, מתגורר בארצות הברית, באטלנטה ג'ורג'יה, ארכיטקט מערכות, נשוי ושלושה ילדים. אוקיי. אני אלדד פרי, נשוי, שני ילדים, מתגורר באטלנטה ג'ורג'יה, בעל עסק עצמאי לייעוץ ושיווק. פגז. כשהרעיון של המרוץ המיליון עלה, הפעלנו מצלמה, זה היה באיזשהו סוף שבוע רגיל שנפגשים, כל החבר'ה, הפעלנו מצלמה ובואו תראו מה יצא. אמת? בסופו של דבר, הטבעיות, הספונטניות, זה בדיוק מה שאתם תקבלו. הדבר הכי טוב. הדבר הכי טוב. תהנו. תהנו. נשוי לאוסנת פרי, יפהפייה. אחי, אשתי מקסימה. דואגת לי, אני בא הביתה, יש לי אוכל. אני אוכל. אני מפרגן. אבל צריכים לספר להם את הכל. אני מפרגן. אני מפרגן. ואשתו שזה קינה. זה קינה. זו קינה. אני לא שמעתי את בעלך בו ואומר עלייך איזה יפה. נכון. והיא דואגת לי. והיא דואגת לי. וכל הכבוד. זה לא כמו אשתי לדוגות. כל היום מכינה לי אוכל. נכון. רואים. רואים עליי. מה אנחנו מתכננים לעשות שם? במרוץ המיליון? בהחלט. אנחנו לא באים בשביל הכסף, כי ברוך השם יש. אנחנו באים להוכיח דבר אחד. לא עבר זמננו. דבר שני, לא בטל קורבננו. אנחנו עדיין במטבנו. אנחנו רוצים להראות לנשים שלנו שאנחנו מסוגלים בלעדיהם. אתה רוצה חופש קצת. אנחנו רוצים שקט. אנחנו עובדים מאוד קשה. בהחלט. אנחנו צריכים לראות עולם. המיליון זה גם טוב. במיליון אנחנו נגיד לכם מה אנחנו נשאר. אנחנו תורמים. למי שלא יודע מה זה. עכשיו עלינו אנחנו תורמים. תורמים. בטוח נתרום. אני לא מבין. מה תורמים? מה תורמים? תגידי לי. הרי המיליון זה רק החובות שיש לי על כל הבגדים והדברים. איך תורמים? למי? אני תורם למייסי, תורם לטארגט, לוולמארט, לכל שבוע. כל שבוע תורם. אל תדאגי לו שם את שם. כל אחד יגיד תכונות, חמש תכונות דומיננטיות. שלי? כן. יפה, חתיך, חכם, עשיר ופיקח. בלי לחשוב פעמיים הוא אמר. כן, חמש. מה קרה לך? אנרגטי, כריזמטי, אוהב את המשפחה, מחבק, חמים. מבשל. תגידי לי, עכשיו תשמעי. אשתי חמש תכונות שמיליות. אין. מושלם. אתם עושים? אתה רוצה חמש תכונות שמיליות שלי? חצי לא עיראקי. את יודעת מה, אם לאום מנצח זה נקודה שלילית, אז אני אומר... אם... שעשתנות יתר. כליל השלמות. זו תכונה שלילית, אז מה אני יכול לחשוב שאני יפה, זה משהו רע. אז למה? אם לעוף על עצמי זה שלילי? למה זה רע? למה זה רע? למה זה רע? אני לא מבין. שתיים, אתם מתחילים, אתם יוצאים מבן גוריון? אני חייב לעצור פיתה, חלב ושלום. רגע,